ההשתדרות לבין האוצר בעניין עובדי הקבלן. מגיעים לכדי תוך שעה. יונה ליבזון עם הכלכלה, בוקר טוב יונה. בוקר טוב גולן, כן, ואם הקוראים אנחנו באמת נדע, האם תהיה שביתה במשק? האוצר, ההסתדרות והתאחדות התעשיינים הגישו היום עדכון לבית הדין הארצי לעבודה להתקדמות המשא ומתן בין הצדדים בסוגיית עובדי הקבלן. ולאחר מכן תחליט נשיאת בית הדין השופט דין ירד אם לקיים דיון על ההשבתה או להמשיך את המגעים ולשלוח את הצדדים להתדיין בתוספת. כתבתנו יעל לוי מוסרת כי עד השעה 13:00 יוגש העדכון. השר להגנת הסביבה גלעד ארדן פנה לשר האוצר בבקשה לפטור את חברת החשמל מהמס על הסולר כדי למנוע את העלייה הצפויה בשיעור של 30% בתעריף. בעקבות המחסור בגז טבעי ממצרים וצריכת הסולר המוגברת, ביקש ארדן לבטל את קביעת המס העודפת על הסולר שצפויה בשנה הבאה. הוא ציין כי ההחלטה לא תפרוץ את מסגרת התקציב ולא תגרום לגירעון, שכן ההכנסות מהמס לא תוכננו מלכתחילה, ובכך יימנע שימוש בדלקים אחרים שמזהמים הרבה יותר. ולסיום, חברת אפל השתלטה כבר מזמן למשקי בית רבים בעולם. הבוקר מתברר כיף הבלתי נתפס של מחירות מוצרי החברה. בכל דקה קונים 925 מכשירי אייפון ו85 אייפדים. על פי אתר גו גלוב, קצב מכירת המחשבים הפרטיים נעמד ב-720 בכל דקה. כתבתנו יובל אקרמן מדווחת כי בפרק הזמן הזה גם מנסים לפרוץ ליותר מ-400 חשבונות פייסבוק. זה כבר 15 מכשירים בכל שנייה. ככה נראה העולם הטכנולוגי שלנו היום, כבר אפשר לשניות ואפילו להיות השנייה להוריד את זה. זהו, נסיים עם הדולר ששווה הבוקר 3.78 שקלים ו-3/10 אגורה, מחירו של האירו 4.94 שקלים ומחצית האגורה. כאן הכלכלה, שיהיה בוקר טוב. בוקר טוב גולן, אתה בוודאי זוכר את השיר עם אחד עם שיר אחד משהיה ברדף בשנת 1976. שטראומות שלא נשכחות. אל תגיד טראומות, אי אפשר לומר כזה דבר. אומני ישראל אז התקבצו כדי לאסוף כסף לתרומה, זה היה משהו שהיה מאוד נפוץ בעולם. אתמול הוא שמיע כאן בגלי צהל גרסה חדשה לשיר הזה, הופקע במיוחד לרגל סיום התוכנית ציפורי לילה מתגעגעות עם שחר סגל ורועי בר נתן. מילים דן כנר? ממש לא, לירון זית, אבל חדי האוזן כבר שמעו ברקע את מוני מושון, לא ראיתה גם ירדן הארזי, גידי גוב, טוביה צפיר, אילנית, שלמה גרון, יחתיקי דיין ועוד רבים וטובים. Thank you.